המכוניות האלה זה כמו הבתים של הנבחרת. לא עוצרים כלום. למה? מה אתה עושה פה? מה אתה לוקח טרמפים, יפח? למה תוריד את היד? למה תוריד את היד? אכלתי אותה, אכלתי. נגמר לי הביטוח לאוטו. מה הבעיה? אתה נהג טוב או שאתה נהג סמרטוטיאדה? מה הבעיה? אני נהג מעולה. אתמול נהגתי כשהיד אחת שלי מפלטת בורי והשנייה מגלגלת לפה. נו, אז אתה בושה לך על טורה. אם אתה נהג טוב, זה אבסור שאתה לא מבוטח. זה יעלה לך כמו התקציב השנתי של איבוד הפופו. כמה זה? כלום ושום דבר. אתה רק צריך להיות נהג טוב ולא לעשות בנהיגה מה שאתה עושה שאתה מפרשן במשחקים. מה אני עושה מה? ישן, הלו, קום, יפח. אתה יכול להצטרף עכשיו לאפליקציה. עזוב אותי אפליקציה, אני בן אדם מתקדם. אני אעשה את זה דרך הטלפון. בוא נה, אתה אין לך הכנה למוח, אין לך הכנה למוח. בוא נה, אוטובוס, נהג, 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 אתם, כנסו לאתר ערוץ הספורט, ספרו לנו על נסיעה מצחיקה שקרתה לכם בדרך למשחק, אולי תזכו בפרס, מתנת? איך הוא בולם? שתדע, אתה בולם יותר יפה ממנו. כלל בהייב, נוהגים בטוח וחוסכים בביטוח. היום נדבר על ליגת העל, נבחרת ישראל וליגת האלופות, אבל קודם נגיד שלום לאורחת שלא הייתה איתנו הרבה זמן, אופירה אסייג! אופירה, כותרת שלך לערב. ערב טוב, שוקו! הערב יהיו איתנו השר בני גנץ ויושב ראש הכנסת מיקי לוי. לא, לא, אופירה, זאת תוכנית אחרת, אנחנו בערוץ הספורט. סקוסם, מה, בשביל מה שמתי חזייה, מה? לא, זה אין לתאר. טוב, תודה, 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 זה אופירה. יושב איתנו גם מאמן, מאמן הפתעת העונה, הפועל חיפה. אלישה לוי, רק שתי נקודות מהפסגה, אלישה. דבר מהר, שוקו, אני מאחר לאימון גמישות. למה אימון גמישות עכשיו? למקרה שנגיע לאירופה. יואב קץ רוצה שנדע להתקפל למזוודות טרונית. בהצלחה עם זה, ונמצא איתנו האחד והיחיד שלנו, אבי נוסבאום. נוסי, כותרת של חלל. נוסי, תן לנו כותרת. מסתבר שההתאחדות לכדורגל מתכננת לפנות בשעות הקרובות לברק בחר ולהציע לו את תפקיד מאמן הנבחרת. אוקיי. אבל כדי שבחר ישמע את ההצעה, הם צריכים להתקשר אליו מחסום. יפה, יפה. טוב, חברים. זמננו קצר, אז זה הזמן להזמין את האורח הראשון שלנו, חבר טוב של התוכנית, אחד השחקנים הכי טובים שהיו פה, ומהעונה גם קולגה שלנו בערוץ, תעשו הרבה כבוד, מר בוזגלו! מה שלומך בימים אלה? בסדר גמור, תודה. איך בערוץ, רגוע? כן, תנו לי להרגיש בבית. יאללה, איזה כיף. תשמע, שאלה קצת לא נעימה, אבל בכל זאת, אחרי הרבה שנים, איך מרגיש לעזוב הכל, להיפרד משלום, אתה יודע, ואני מדבר על הכסף שהפועל חייבים לך. מאור, אתה פרשן נהדר, חד וחלק, עם דגש על החלק. אוקיי. תגיד לי, איך אתה מסתדר פה בערוץ? בכל זאת, גם אתה, גם מירי נבו, ורק פל אחד בחדר איפור. נוסי. מאור, קודם כל, הופעה רביעית שלך בתוכנית שלנו כבר ספרתי. אתה לא מודאג, זה בדרך כלל השלב שאתה קורא את הרצועה. אוקיי. יפה, טוב, מאור, תישאר איתנו, אנחנו נתחיל עם ליגת אלופות. לשם כך אני רוצה להזמין את מגיש אולפן ליגת האלופות, חברים, הרבה כבוד למודי ברון! שקר, צ'וקו, נגמרו הימים של מודי ברון, הסבתא הזבתא הזה, אה? ועכשיו הערוץ של דודו אהואה, תרימו! עצרו, עצרו, עצרו!
זה האופרה הזאת? תגיד לי, מה, אנחנו רואים כדורגל או את הסרט של חתונה של זהבה גלאון? בירו, גאלה, תרים את האולפן רגע, תרים! תודה, אז מסתבר שמצטרף אלינו שוער העבר ופרשן העובד דודו עוואד. קודם כל, ברוך הבא לערוץ הספורט. איך קיבלו אותך כאן בערוץ? בגלל שאני עוואד צריך שיקבלו אותי? אה? יש ועדה כאילו? נגמרו הימים של ערוץ הקיבוץ. מעכשיו זה ערוץ הפריפריה. ומה זה אומר? זה אומר אותו דבר רק עם אפליה, כיפוח וריח של כמות. אני בבוזגלו באים לעשות פה מהפכה. אנשים שבאים מהעם, ממשפחות חמות. תראו את מאור, בן 33, אבא שלו עדיין מניק אותו, מה? ההצטרפות שלך לערוץ לובתה בסערה קטנה, בכל זאת אי אפשר להתעלם מאמירות מאוד בוטות ושנויות במחלוקת שלך בטוויטר נניח? לא, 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 שוקו, שוקו, אל תעשו לי את זה, בוא נפריד. יש את דודו של הטוויטר ויש את דודו של האולפן, זה שני אנשים שונים. מה ההבדל? שבאולפן אני לובש תחתונים. פשוט בערוץ הספורט אני מקפיד על שיח מכבד, אבל מכבד של מזרחי, לא כמו אשכנזים שמכבדים בפרחיות וציפרלקס. למה אתה לא מדבר בסריח גם באינסטה? רק הבוקר מנכ"ל הערוץ סיים להשות אותי בגלל מה שאמרתי בשידור על האשכנזים. ראיתי את השידור, לא אמרת כלום על אשכנזים. בגלל זה השו אותי. שבחוזה שלי להגיד קיבוצניק מניה, שבע פנים בשידור לפחות. תומר, תומר תרשום, אמרתי עכשיו איך. מה אתה מחייך? מה אתה מחייך, נוסבאום? מה אתה... הוא לא שמח ככה מאז שהוא קיבל מההורים שלו מתנה לבר מצווה, חיבוק. דודו, אני מבין, בוא נעבור נושא. אתה היית שותף להרבה קמפיינים של הנבחרת. אולי תיתן לנו את הסיכום שלך לקמפיין הנוכחי? הבעיה בנבחרת זה המאמן, זה לא סוד. הביאו איזה קרפיון מהנאצים ועוזריהם. עומד עם חליפה כאילו הוא מוצרט, אתה מבין? תביאו אבא מרוקאי, שחקן עושה תנועה, לא עושה תנועה, עושה משהו לא במקום, בום, קפקף לראש. איזה פרשנות. זה לא כמו סגי כהן. דודו, תן כבוד לוותיקים של הערוץ. אם הם היו רוצים שיעליבו אותם, הם היו עולים לשידור אצלי ברדיו, מה, לא? אופירה, אל תחלכי, אני אתן כבוד, אפילו הבאתי את סגי איתי לפה. באמת. אם מעניין אותי לשמוע מה יש לסגי כהן להגיד. רגע, באמת, נו. מעניין אותי לשמוע מה יש לסגי כהן להגיד. נו, באמת. מה? הנה, תסתכל. אהלן, סגי, מה אתה אומר? שאתה 30 שנה בערוץ הספורט, ולכיסא יש כבר את הצורה של הטוסי גבולי איש השלט שלך. אתה מודע, בבקשה, שייך מכבד אותך. דודו, דודו, טוב. דודו, מה יהיה עם מסי? פריס סן ז'רמן נראה כמו הפועל חיפה. ראש עצם הבעלים מרשה לזרוק כוסות חד פעמי לפח. העניין של מסי, אני חושב ש... מה? רק שגוטמן ידבר קודם, שאני אוכל להתיק ממנו, הבנת? אני את ה... סטופקס! טוב, אז תודה, תודה, מצטרף אלינו מאמן הנבחרת לשעבר והפרשן אלי גוטמן. אלי, קודם כל כיף שאתה פה, כפיים לאלי שהגיע אלינו. על הקמפיין של הנבחרת, תגיד, מה המסקנה שלך? אין ספק, מודי, מה שאומר שיש לי הרבה ספק ומעט מוסר. נבחרת ישראל גמורה, אומה, מפורקת, כמו ראש של צופה שהקשיב לי במחצית. אבל מודי, שים לב, אם אני מאמן הנבחרת, אני אוסף את השחקנים ואומר להם מילים באנגלית שלמדתי באמבטיה, שים לב. כן. בליב. בליב, כן. טראסט, קונדישנר, שמפו, סטופקס! הוא, כן? Let the dogs out! הוא! שים לב, אני מתחיל במערך 4-4-2, תנועה לכיוון הזה, אלכסונים, משנה מערך לשח, נותן למלכה אחת עם הפרסה של הסוס, קולט שאני לא מבין את החוקים ואז מזיז 1, 2, 3,
דג מלוח, מאור, זזת, קבל סתירה, ואז בגאונות, שימו לב, לוקח 10 שחקני נבחרת הצידה, שימו לב, לוקח את כל השחקנים הצידה, מקווץ אותם בפינה הזאת, שיעמדו פה. מה הם עושים? משלימים מניין להתפלל שזהב יחזור מהפציעה אחרת פקקת. ואתם יודעים למה פקקת, כולם יודעים למה פקקת. שימו לב, כמו שאני תמיד אומר, שחקני ספסל הם כמו ביצים. משתתפים אבל לא נכנסים. איך היו את זה במחצית? נקודה, סוף פסוק, סימן קריאה, מה אני קורא? אלי, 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 מה קורה בביתר? איך הם ידעו להסתדר עם בעלים שהסתבך? הרי זה קרה להם רק 4 פעמים. לגבי ביתר, שים לב אלישה, אין ספק מודי, שאם אני מאמן הקבוצה, אני מרים את השחקנים ואומר להם מילים בירושלמית. כן. אבו יויו, אג'ויים, במבליק, פיסטולניטוס, שזה בירושלמית. סטוקס! ואז שים לב מודי, מסדר את השחקנים במהלך, חילופים, מפה לפה, תנועה אלכסונית, מחליף למונופול, עובר בכלא, משאיר תחתון וגרביים למשה חוגי, לוקח, שים לב, לוקח, 1, 2, 3, ומתחיל ג'אגלין בצומת נמיר, שים לב, עושה 17 שקל ומרוויח מכת שמש, ועכשיו מודי, שים לב, אני מזיז את השחקן הזה לפה, כן. קולט שנגעתי בטעות בירדן שואה, לך תדע באיזה ג'קוזי הוא טבל, מיד שוטף ידיים, וסבון ומים מודי, כי אני נקי. כן. וכשאני נקי מודי, אני מותק. כמו שאני תמיד אומר לנשות הכדורגלנים, פיפי שקוף טוב לגוף, פיפי אדום הגיע היום. תראו את זה במחצית השנייה. נקודה, סוף פסוק, סמיילי קורץ, הראה סימן שאלה. תודה, באמת, היה יפה. לפני שנמשיך, אולי רק מילה, על איך זה לחזור לשתף פעולה עם מאור, הפעם כפרשנים? אין ספק, מודי, שמאור הוא שחקן מוכשר. עד משמן. מנוסה, עם הרבה ידע. שים לב, מאור, אתה שחקן עם הרבה ידע, ולכן, הנה, אני אומר לך בפנים, אין לך מקום בערוץ הספורט. אם אני הסוכן של מאור, אני מחתים אותו, תחתום פה. אני מחתים אותו בהישרדות, ואומר מילים פשוטות, כדי שגם מועד וגם אסי יבין. אמא, במבה. אוגה בוגה. סטוקס! אבא? איפה אבא? איפה אבא? הנה אבא, אל תיבהל מאור, אני פה. ואז שים לב, זה הכי חשוב, מאור, תהיה מרוכז. אני מחלק את השבט לשני שבטים. כן. מדיח 7, מחזיר 9, נותן את השרשרת קומבינה ומזיז את כולם, בלי יוצא מן הכלל, כי זה מסוכן, מזיז את כולם, מרחיק אותם מפה. מה יש פה? פני עשתה קאקי פעם ראשונה. כמו שאני תמיד אומר, מודי, מי שהולך לישון כפיות עם מייקל לואיס, שלא יתפלא שהוא קם עם חור בגב. ואני חושב בטיקטוק. נקודה, בקף ארוך, סמיילי מקנא. אלי, תקשיב רגע, אלי, דבר קצת על ליגת האלופות. כאילו, מה זה הדבר הזה? אני רואה משחקים של ברצלונה, זה כמו בזמר ומסכה. כל הזמן שואלת, מי זה? מי זה? אין ספק, מודי. ליגת אלופות. אין ספק, מודי. אם אני מאמן ברצלונה, אני מכנס את השחקנים בחדר ההלבשה, ואומר להם מילים בספרדית שלמדתי מצ'יקטיקס. קפסה, סוקסה, חמון. סוקס! במבולאו, במבולאה.
Porque mi vida es un dan de vivir así. שים לב, שים לב, אני עוצר פה, תנועה אלכסונית, פותח שטחים, פותח את הפקק, ומתחיל להסליף את הטוש. רודי, תבין אותי, אני צריך להקשיב לעצמי. הנה, אתה רואה? ואז אני מפזר את השחקנים, אוסף אותם ביד, שם את כל הצ'יפים, הכל, all in על שבע אדום, hold your bets, סמו יצא 20 שחור. מאור, יש מצב אתה מלבל 50 שקל לתחתונים, אתה רגיל שחייבים לך, לא? משה, רגע, כמו שאני תמיד אומר. כמו שאני תמיד אומר, מודי. בבקשה. כשאתה מחרבן בנחת, דמיין שהפועל מתחת. וראינו את זה בדקות הסיום. ותודה סוף פסוק, סימן קריאה. סוגריים, סמיילי בהלם. תודה, תודה, גוטמן. אני חושב שזה הספיק לנו. תודה, מאור, יש לך משהו להגיד על כל המערך שהיה פה עכשיו? אני, האמת, קשה לי כבר לראות את הלוח הזה. זה יעזור לנבחרת כל התרגילים האלה? צריך ליישם את זה. זה הקושי. טוב, חברים, תודה, נגיד למאור בוזגלו. לוסי, קח אותנו מפה למבזק קצר. תודה שוקו, וכעת, הנה כמה ידיעות שהגיעו עד כאן. אכזבה בישראל לאחר שהנבחרת כשלה להעפיל למונדיאל בקטר. אכזבה גדולה יותר נרשמה בקטר, אצל מנהלי הקזינו ומכוני הליווי. ואותו עניין. בהתאחדות לכדורגל מציינים כי למרות הכישלון, הנבחרת הצליחה לסיים את קמפיין המוקדמות במקום השלישי, מה שיבטיח שבטורניר הבא נקבל הגרלה נוחה יותר, מה שיבטיח שנפסיד ביריבות קלות יותר. כיף. חלון העברות של ינואר בפתח ובקבוצות כבר נערכים. במכבי תל אביב ינסו לחזק את ההגנה, במכבי חיפה ינסו לחזק את ההתקפה, ובביתר ירושלים ינסו לחזק את ההבטחה. בני סכנין, לאחר שמתחילת העונה, נערים השליחו אבנים מבחוץ לתוך האצטדיון בעיר. זורקים אבנים מחוץ ליציע של עדי נתניה. לא מתאים, לא מתאים, לא צריך להיות כך. למה? בסכנין הפנו אצבע מאשימה דווקא להתאחדות ואמרו, אם היו לנו יותר הקצאות לכרטיסי נוער, הם היו יכולים לזרוק את האבנים בצורה מסודרת מבפנים. פורסמה רשימת הזימונים לנבחרת ישראל בכדורסל. מבוכה נרשמה באימון הראשון כשהשחקנים הישראלים פשוט ישבו על הספסל וחיכו שיבואו זרים וישחקו. אחרי 20 שנות קריירה מופלאות, רוכב האופנועים האגדי ולנטינו רוסי פרש השבוע מרכיבה. המעריצים ברחבי העולם מקווים שרוסי יגיע בקרוב לישראל ומסבירים שעתיים בפקקים אצלכם והוא חוזר לאופנוע. אחרי שהתמודדו עם תופעת הקורונה, ב-NBA נאלצים להתמודד השנה עם תופעת הכלבת. דינגוויני בוסר, אני כלב. מסר, שמחה, מסר, בפרצוף שלך הוא מסר, ודני רק רשת. לא לדאוג, הוא מחוסן. עד כאן, ידיעות שהגיעו עד כאן. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת? Only Heat Infinity from Colombia. The gold standard in warmth. טורנדו VRF וטורנדו VRF בוקס אינברטר בשילוב מדחס מתוצרת מיצובישי יפן. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. גם הטרמור יהיה באירוע השקת סדרת ה-F של פורד, 25-26 בנובמבר. תעשו לי פיצה? עכשיו בפיצה, את משפחתית ב-59 שקלים בקניית שני מגשים. פומה, המלבישה הרשמית של מכבי פלייטיקה תל אביב. פומה. ואנחנו ממשיכים עם ליגת העל שלנו שבקרוב חוזרת מהפגרה, וכדי לסכם את מה שקרה עד עכשיו אני רוצה להגיד ערב טוב למגיש המשחק המרכזי, מודי ברון. כן, מודי. ערב טוב. איזה משחק מחכה לנו, שריקת פתיחה, 10 דקות אבוקות,
20 דקות הפסקת דבר, רבע שעה עוד פורט סרומי ממסכה על האיבר הלא נכון, ודקה אחת של כדורגל, כדורגל! טוב, מודי, אין היום משחק, אבל לפני שנמשיך את השיחה, אני רוצה להזמין לכאן אורח נוסף, שחקן ותיק שכיכב בארץ, בחול, בנבחרת. תעשו הרבה, הרבה כבוד לאבי ריקן! כיף שבאת, להיות פה. הייתה לכם במכבי תל אביב פתיחה תונה קצת קשה. אתה חושב שתתעוששו בהמשך העונה? אנחנו חייבים. אנחנו עשינו עד עכשיו דרך יפה באירופה. אנחנו חייבים לחזור לעצמנו בליגה, לצמצם קצת את הפער מהצמרת. הבאת תשובה יפה, איכותית, רצינית. תגיד, אני חייב לשאול, הצלחת להיכנס לאולפן בקלות, או שכמו מכבי הגעת לשער ולא ידעת מה לעשות שם? שאלה יפה. כן, הגעת, הכל בסדר. נוסי, שאלה? האם זה נכון שאתם במכבי דווקא מרוצים מההתחממות הגלובלית? כי כמו שזה נראה, אתם תלכו לים בפברואר. אבי, תישאר איתנו. מודי, אנחנו... מודי, אנחנו חוזרים אליך. אי אפשר להתעלם מהאירוע המרכזי של השבוע? כן, כן, ביתר, ועוד פעם, ביתר. מקורבים להנהלה מאוד הופתעו ממה שקרה השבוע. מה, מזה שחוגג נעצר? מזה שזה לא קרה כבר לפני שנה. מה שמזכיר לי את היחידה שלנו אלה. אחרי גיא דמק תביב וחוגג, מי יהיה הבעלים הבא של ביתר א' תיאלון את בניסלאו ג' סדאם חוסן? תוגרל ביתר ירושלים, תתרחקו גם אותה. אם יש שחקנים בביתר שחוששים, הם מוזמנים לפועל חיפה. אצלנו אין ספק אם תהיה או לא תהיה משכורת. יודעים שאין. חברים, עזבו שטויות, באמת. בואו נתמקד בכדורגל ובשידורים הנהדרים. בהם עמיחי עם אח ראשים כאילו הוא משדר מונדיאל ולא את חדר הסכנין. מירי תתמרמר כשהשידור יעבור אליה באחת בלילה. ואפק יתאפק. לא להשפריץ שמכבי מפסידים, תבלו, אבל לפני זה בואו נראה מה אומרים על הליגה שלנו בעיתון הגרמני בשנקר. עם שטרוץ חיל ורייכצם, ורייכצם אלה, שרייכצם, שזה אומר, אבי אומר בגרמנית, מכבי... אנחנו לא נראה את הדרשמקל עכשיו, תסתכל. אם לא טוב לך, אתה מוזמן להעביר ערוץ ולגלות האם השנאוצר הוא אבי טולדנו. אין סיכוי. לא, השנאוצר זה או גולדה מאיר או ליאור סרחי. חד וחלק. לא, חד וחלק, אין. רק חשוב להגיד מצלמה. הנה המצלמה. חשוב להגיד שמיד אחרינו... אולפני הלילה שאותו ינחה ללא ידיעתו רן מלובני. כך NBA עם אופר שלח שבמקום לשבת עם יאיר לפיד יושב באולפן השירותים של הערוץ עם רוח הרפאים של סימי ריגר. תודה. כן, מודי, בואו ננסה רגע לסכם את מה שקרה בליגה עד עכשיו. תשמע, לא נעים להגיד לי אדריקה, אבל אין ספק שאכזבת העונה עד כה עם מכבי תל אביב. בהחלט, אשר מוביל אותנו אל החידה. יותר חוץ במכבי תל אביב, א' הקהל בשער 11 או ב' ישבנה קובנה של ברק יצחקי בתוך הסקימיצ'יס בין הפוטרים תוגרל הדרך של גולסה כמובן. בואו נראה ביחד מה כתבו עליהם מכבי בעיתונר האיטלקי.
הנה זה, נכתב אל סריוריטו לפרוטיקרו. בודי, אנחנו לא נראה את ה... שזה אומר אבי, כמובן, הבנת שזה אומר ש... מוחדים. כן. בודי, תסלח לי, אנחנו לא נראה את הבונגה בונגה. אבל כבר התיישבתי בפוזה מגרה, אולי בונגה אחד? לא, לא, ממש לא בונגה. אולי בונגה, אולי בנגה, אולי... אולי, אולי, אולי אתה כבר פה. בוא תספר לנו, מה מצפה לנו בהמשך העונה? אצלנו באולפן ליגתה על חיתושים והשתרות. העונה מצאתי דרך לשמע הרבה יותר אינטליגנטי. זה ראות. די, איך תעשה את זה? אני עומד ליד מאור בוזגלו. הוא אומנם גידל אנטנה על הראש, אבל קליטה אין. אז לפני שנמשיך, בואו נראה ביחד כולנו את המהלך המדויק. לא, לא, רגע, רגע, המהלך המדויק זאת הפינה של בוני, והוא עזב את הערוץ. וזה בדיוק המהלך המדויק. שנראה מה כתב על בוני העיתונאי הפיני, כמובן, ניל סולגרסון, בול בולסון, אני כבר... מודי, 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 עוד הולכים הביתה, אתה תוכל לישון. אז אולי בעיתון ההולנדי, הלמנץ'. לא, ממש. העיתון הצרפתי לסינגרון. ממש לא, ממש לא, אנחנו נשמח להתקדם. לא לפני שנראה מה אומרים... ווינר, הווינר, העונה הזאת, 30% אמרו שמכבי חיפה תיקח, 20% אמרו שמכבי חיפה תיקח, ו-50% אמרו קיללו קוסומו, למה כתוב שהמשחק בתשע, אם הוא בתשע וחצי, יכול תומר לו את הראש עם הפרסומת של האנטר. ריקן, ריקן, תרשה לי, אני חוזר אליך. אני חייב לשאול אותך. מירי, סליחה שאני מתפרץ, ואתם מכירים את השידור לכתבנו מוטי פשחצקי, תכף נתקע לי הפרצוף המופתע. מוטי, מוטי פשחצקי, הכתב הוותיק של הערוץ, כיף שבאת, אבל לא זכור לי שהזמנו אותך. לא צריך את הרשמיות הזאת, אתה יכול לקרוא לי בשם שכל הערוץ קורא לי. פשחה? פשחה לא לענות. מירי, אני כאן לדווח על רעידת אדמה במכבי תל אביב. כן. אחרי שהתחבאתי שבוע במברשת האסלה בשירותים בקריית שלום, גיליתי שני דברים. כן, מה הם? אחד, ריקן צריך לאכול יותר סיבים. שתיים, הזר החדש קובס לא מרוצה ממעמדו ושוקל. מה הוא שוקל? בערך 20 קילו יותר מדי. פרטים נוספים בהמשך. אוקיי, אוקיי. ריקן, צא גבר, גבר, תדליף לי, תדליף לי, ריקן, אני תקוע 15 שנה באותו תפקיד, אפילו רותם ישראל כבר התקדמה, מקבלת לפרצוף את השבשבת של דני רוס. שפה, שפה, אל תלכלך לי פה על מכבי. עוד חודש, חודשיים בלי מאמן, הם עוד התפשרו עליי. נו, באמת. אין לך הרבה סיכוי, אלישה, כי אחרי שהתחבאתי חודש בזקן התואם במפסעה של שרן יאיני, גיליתי שני דברים. מה גילית? אחד. כן? מנדבושקס זה מדבר. ושתיים, יש בידיי את רשימת המועמדים לאימון מכבי תל אביב. טוב, אוקיי, זה נשמע מאוד מעניין, אבל... שימו לב לרעידת אדמה! שימו לב לרשימה. לא, אי אפשר... פפ גוארדיולה. כן. שרון מימר. כן. קנדי קנדוי. גל אוחובסקי. כן. דייסון שבע עם המברשת שטיח. אליה פורטה. כן. ושימו לב, שמפתיע... מי הוא? בני קוזשווילי. חפים נוספים בהמשך. תודה. תודה, וואו. וואו, איזה שמות. מוטי, מוטי, בוא תהיה איתנו. המקום הכי מעניין השבוע הוא כמובן אצטדיון טדי. מה קורה בביתר? תן לנו רעידת אדמה. אם כן, מירי, רעידת אדמה ועוצמה שבע בסולם גנבים בביתר. אוקיי. אחרי שהתחבאתי חודשיים בספוג הרחצה של אלי אוחנה, גיליתי שני דברים. לא, לא, אני מבקש. אחד. כן?
קורקום עובר בזיעה. שתיים, הנהלת הקבוצה במגעים עם ערבי מוסלמי. איזה ערבי מוסלמי? אבו כביר. פרטים נוספים. תודה. אוקיי. שכה, תביא איזה סקופ על מכבי חיפה. חד וחלק, משהו מקצועי. תגיד, מישהו התגרש או משהו? אין בעיה, קבלי רעידת אדמה במכבי חיפה. סליחה, בלי עוד רעידת אדמה. אחרי שהתחבאתי שנה שלמה במגירת התחתונים של אבו פאני, גיליתי שני דברים. בבקשה? אחד, ריח של כבש לא יורד בכביסה. שתיים, ברק בחר החליט לתת לבן סער תפקיד הגנתי. איזה תפקיד? לשמור שעומר אצילי לא ילך לצוד בפסטיגל. ילדים נוספים בהמשך. סליחה, סליחה. האידיוטה יותר מחזיבות מלגלות שהכיפות זה נחמש טרסלר. תביא קצת אקשן. מה, מי בגד? מי בגד? אני מבין שלא ראית ערוץ הספורט ב-15 שנים האחרונות. אני פה כדי למשוך זמן במהדורה, בזמן שאילדיס בטינדר מתחת לשולחן. אבל אין לי זמן לזה, מירי, כי יש רעידת אדמה בנוף הגליל. לא, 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 באמת. לא, לא, אני מבקש, בלי רעידות אדמה. אחרי שהתחבאתי שבוע במסננת ג'יפה בקיור של חדר ההלבשה, גיליתי שני דברים. בבקשה. אחד, לא כל השחקנים יודעים להבדיל בין אסלה לקיור. שתיים, יש בידי את ההרכב שירון אוכנבון מעלה בשבת. לא, לא. תחזיקו חזק בכיסא. למה? שימו לב. די. דולב אזולאי. רואי שוקרוני. אלי מלך זורקין. ריסטוק חלבי. ריסטון בלו, אבל בקופסה הקשיחה. קווה בלו נן. כן. פן. הליקופטר. סילי פוסטרופודי. ובחוד, הפתעה. כן. בני קוזאשווילי, אם לא סבב, בהמשך. טוב, תודה. וואו, תודה, שכה, באמת למדנו הרבה. ריקן, אני רוצה לחזור אליך ולמכבי בתל אביב. אחרי הרבה שנים בצמרת, השנה אתם מתקשים, אתם אפילו בטבלה מתחת להפועל תל אביב. כן, כרגע זה... סתום, יא מכבי, באמת, ניר קלינגר, מה למען השם אתה עושה פה? שוקו. כן. באתי כי אני חייב להגיד משהו. כן. אני סוחב את החרא הזה כבר 90 שנה. כן. אנחנו חיים במדינה מקולקלת. טוב. אנשים גסים, מדברים מלוכלך, משלשלים מהפה, גסות רוח, וזה רק אני. טוב, מה? איפה אנחנו נמצאים? ניר, אני מבקש. אני מצטער על כל גליץ' שעשיתי במכבי. כן. על כל פציעה, על כל פצצה לחבילה שהרימה לי את האשך לגרון. כן. על כל הטעמים שאמרתי לחברה של איציק זוהר, כן, בטח, הוא היה אצלי כל הלילה. על כל הפעמים שהתנשקתי בפה עם נועם שואם, כי זה בלבל, חשבתי שהוא בת. כן. תודה רבה. זה! זה! טוב, באמת, באמת. מה אתה מחייך? מה זה? ציפרלקס דחוס. סטרטלין. ניר, אתה מוציא שם רע למאמנים. וזה לבניגה שחצי מהמאמנים לא זוכרים את השם של עצמם. מה אני עושה? אני אדם אמוציונלי. לפעמים נשרף לי הפיוז. קופץ לי הפקק, בורח לי הכל, מתקפלת לי הבננה, משאירה לי הפיטה, נפרס לי הנחליק, אבל אמרתי טריק. כן. זמן משחקים, כן. כדי לא להתרגש, אני עושה משהו משעמם, בלי מתח, בלי אקשן, מרוקן את המוח. מה אתה עושה? רואה משחקים של הפועל. אוקיי. טוב, יפה, יפה. זה עבר הכל. לא, לא, לא. המדינה מקולקלת.
זאת בושה מה שהקהל של מכבי עשו לך. נכון. אתה חייב להחזיר להם הכי אגרסיבי שאפשר. פשוט להוריד להם עוקב. נכון, אופיר. שהאווירה ביני לבין הקהל של מכבי טעונה. כן. אבל אני יודע שעם כל מה שקרה, הם לא ירקו עליי ולא ירביצו לי ולא ירדפו אחריי. איך בדיוק אתה בטוח בזה? כי העוזר שלי זה סלים טועמה. בוא, יש לו, אוקיי. ניר, אני מסכים שהעניינים מחוץ למגרש הם חמורים מאוד, אבל הפועל, אתם פתחתם טעונה יפה, אתם במקום הרביעי בטבלה. מה עובד לכם השנה? אני חושב שמה שעובד השנה בהפועל זה שילוב של שני דברים. מצד אחד, שחקנים עם רעב, ומצד שני לגרפה חשפה. חדרה מקום חמש, קבוצה שהספונשר שלה זה שיפודי דוד. אני מבקש, אין לי רגע להתקרב. היה מרגיע את העצבים שלי! תירגע, תירגע, בואי ניר, בואי ניר. איך הגעת למכבי? איך? תן לך אותו. הם אולי מקום רביעי. בואי נה, אני צמא. אני צמא. אתם אולי מקום רביעי, אבל משחקים יותר בוקר מיואב קץ, בן אדם שבחנוכה מכין נרות משאבת אוזניים. זה לא בוקר, אני לומד הרבה מדברים שקורים בעולם. את השלושה בלמים הבאתי מאינטר, את החלוץ המדומה ממנצ'סטר, ואפילו להתראיין אחרי המשחק אני לומד. מאיפה? מהקרב חמולות מחוץ לסורוקה. מי תותן לי פה סקר? ניר, תירגע. אני רגוע, הכל טוב, סליחה, אני בן אדם אמוציונלי. קורה שאף לי הסכך, נשרף לי הטוס, נרקב לי המנגו, מחפיץ לי המלפפון, אבל תדע שההנהלה של הפועל מאוד מעריכה אותי, הם אפילו נתנו לי העלה. או, כסף, וואה, אני אוהבת. תביא, תביא דיטלס, כמה הם משקיבים? לא רוצה להשוויץ, אבל בשנה שעברה הבעלים של הפועל לא שילמו לי 300,000, השנה הזענו אותי עם 305. זה יפה. זה עלה. זה 15%. תגיד, ניר, לאור ההצלחה בהפועל, אתה מאוכזב שהשם שלך לא נמצא בין המועמדים לאימון הנבחרת? שוקו, אני חייב להגיד משהו, אני סוחב את החרא הזה בבטן כבר 120 שנה. ואני מתחרט על כל גליד שנתתי לנבחרת, על כל פציעה, על כל פעם שאמרתי לפליקס, בכיף, אני אעביר את התיק הזה במחיר. על כל הפעמים שהתבלבלתי במזוודות, ולבשתי את החוטיני של בוני. ניר, באמת, אני מבקש בך להפסיק עם התנועות האלה, באמת. אל תדאג שוקו, אני למדתי להרגיע את עצמי. בוא, באמת, בוא. מדיטציות, נשימות. אני הולך למקום השמח שלי. איפה זה? בקוש של האימא שלו. אוקיי, טוב. טוב, חברים, אני, עד שניר פה יירגע, אני רוצה שכולנו נגיד תודה ענקית לאבי ריקן. הצלחה עם מכבי. אוקיי, לוסי. קח אותנו בבקשה למבזק קצר, בבקשה. תודה שוקו, וכעת כמה ידיעות שיגיעו עד כאן. ביתר ירושלים, לאחר שהבעלים משה חוגג נעצר בחשד למרמה, הונאה ועבירות מין, אמרו בקבוצה זה בדיוק מה שהוא עשה אצלנו. בהתחלה רימה אותנו שיש לו כסף, אחר כך הונה אותנו שיביא שחקנים, ובסוף זיין את כולנו. הפועל באר שבע, בוטלה פגישת סולחה בין האוהדים למאמן רוני לוי, לאחר שהתברר כי האוהדים לא השיגו כבש והציעו לשחוט את רוני לוי. לאור פתיחת העונה החלשה במכבי תל אביב בכדורגל החליטו לצרף לצוות האימון מאמנת הגנה מיוחדת מחול שתעבוד על שמירת קו הנבדל. קשר נבחרת בוסניה, מירלם פיאניץ', צולם מעשן נרגילה בבר. בעקבות הצילום פיאניץ' נופה מיד מסגל הנבחרת, אך קיבל הצעה להצטרף לסכנין. הפועל ירושלים בכדורסל, איש הנדלן האמריקאי מייקל דייביס, יעמוד בראש קבוצת משקיעים שתנהל את המועדון. גורמים בקבוצה מסרו,
טוב שיגיע איש נדלן, חצי מהשחקנים שלנו צריכים פינוי בינוי. יורוליג, מאמן ברצלונה שרון אסיקוויציוס, עורר זעם כשבמהלך המשחק של קבוצתו מול צסקה, נכנס למגרש ועצר מתפרצת. מאוחר יותר שרס התנצל ואמר, אני לא יודע מה קרה לי, זה ממש לא מתאים לי לעשות הגנה. עימות חריף בין שלמה שרף לרון קופמן, על רקע תמיכת שרף במינוי אייל ברקוביץ' למאמן הנבחרת. אתה רוצה את ברקו, רק כי הוא צועק ומשתולל וזה מביא קהל. כך צעק והשתולל קופמן, רוצו לראות. ולסיום, סקוטי פיפן, שכיחב בשיקגו בולז האגדית של שנות ה-90, תקף השבוע במפתיע את חברו לקבוצה מייקל ג'ורדן, ואמר בריאיון, ג'ורדן פשוט הרס את הכדורסל. הדבר היותר מפתיע היה שפיפן לא אמר את הדברים בעצמו, אלא שלח לריאיון את סבתא שלו, אליזה. אישה מקסימה. עד כאן, ידיעות שהגיעו עד כאן. בחזרה אליך שוטה. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? יש לך רגע? תראה מה עושה המנייה שלך. אינטראקטיב ישראל, אפליקציית המסחר הטובה בעולם. משלוחה, מזמינים וצוברים כסף באפליקציה. יש משלוח ויש משלוחה. בלונן, have fun. יאללה, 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 שתי דקות אפשר להשוות. רק בוובי, בשתי דקות, תשבו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. יא! וובי. טימברלנד ניו קולקשן, עכשיו בחנויות. אתם, כנסו לאתר ערוץ הספורט, ספרו לנו על נסיעה מצחיקה שקרתה לכם בדרך למשחק, ואולי תזכו בפרס, מתנת? איך הוא בולם? שתדע, אתה בולם יותר יפה ממנו. כלל בייב, נוהגים בטוח וחוסכים בביטוח. סיימה עוד קמפיין מוקדמות כושל, וכדי לסכם אותו, מצטרפים אלינו כמה אורחים חדשים. אך קודם כל נגיד ערב טוב לפרשן הבית שלנו, שלמה שרף, שלם הידע שלך. שמע, יוצא מן הכלל טוב. ישבתי על הקורסה מול המשחק של הנבחרת, נהניתי מכל רגע. ממה נהנית? בקושי חילצנו ניצחון מי אפרו. באמת? איזה בושה. אני נרדמתי בהמנונים, חלמתי על קבב. למה אני לא מפתע? ונמצא איתנו גם אחד מכוכבי הנבחרת של מקסיקו 70, שיהיה פייגנבוים. תקשב. אם אתה רוצה שהקהל ייהנה מהמשחקים של הנבחרת, שעשו מה שעשו במשחקים בתקופתי. מה עשו? לא צילמו אותם. בהחלט נקודה למחשבה. נמצא איתנו גם אחד האנשים שרואה הכי הרבה כדורגל בארץ, שדר המשחק המרכזי. תעשו הרבה כבוד. אני חשפיגלר! פה. איך אתה מסכם את הקמפיין של הנבחרת? כמו את עשרות הקמפיינים שקדמו. לא קרה בו הרבה. לא קרה הרבה, אבל אנחנו נשארים אופטימיים. עוד מעט יש קמפיין חדש. זה היופי בנבחרת. כן, שזה... תמיד יש את הקמפיין הבא. עמיך, תראה, אתה כבר שידרת הרבה משחקים עונה. פה לירושלים, נוף גליל, חדרה. עכשיו אני חייב לשאול, אתה צריך חיבוק. אתה רוצה לדבר עם מישהו תמיכה, משהו? לא, האמת שהמשחקים האלה של הקבוצות שהזכרת, הם הכי הכדורגל הישראלי שיש. כי הם גרועים. כי הם אמיתיים, בלי פוזה, ואנחנו מחבקים אותם ונהנים בכל פעם כשאנחנו מגיעים לשם. נוסי, שאלה לעמיחי? לא, האמת, רציתי לשאול ככה שאלה אישית. זה נכון שאצלכם בבית, בארוחות משפחתיות, לכל אחד יש תפקיד, אתה מבשל ואבא אוכל את הראש? טוב, עמיך, תראה, במבחן התוצאה אמנם לא עלינו למונדיאל, אבל הקמפיין הזה ייזכר בזכות ההישג של ערן, זה אבי, שהפך לגדול מפקיע הנבחרת. אנחנו יודעים שאתה משוחד, אבל אתה חושב שהוא באמת הגדול מכולם? אל תענה להם שום דבר, כי כולם יודעים שגדול מכולם יש רק אחד, מוטלה. שלום, אוקיי. טוב, כפיים, כפיים, אכן בוטה לשפיגלר. תרימו לי.
והם עושים, ואני לא ביקשתי כפיים, הקהל מדבר בעד עצמו. תודה, תודה. אז אין צורך בכפיים, חברים. כפי שאמרתי, באמת שאין צורך, רק תמשיכו בתוכל. אני יש לי את כל היום, זה הם מוכרים, אני לא עשיתי שום דבר. בסדר. הבאתי לך כריך שקניתי, כמובן, שיהיה לך כוח לצרוח, כמובן. תראה מה זה, תסתכל מה זה. התפוח אף בביתת בולה מהעץ. אבא פירק את השוודים, והבן מפרק ראשים במגרש בחדרה. אוקיי, טוב, אז מסתבר שנצטרף אלינו מי שהחזיק בשיא האבקות בנבחרת עד לא מזמן מגדולי השחקנים, מוטלה שפיגלר. והוא אמר, והוא אמר, איפה הכפיים שלכם למה שהוא אמר? יופי, תפרגנו לו. תפרגנו לו, איפה הכפיים לכפיים? תעשו כפיים. זאת אהבת הקהל, אירן. זאת אהבת הקהל. עם אהבת קהל כזאת, ועם כל הכבוד, אירן זהבי, יש רק נבחרת אחת, שהגיעה למונדיאל. אני כבר סיפרתי לכם על את השער שלי במקסיקו? כן! אז תסתמו את הפה, כי עמיחי עוד לא שמע את זה היום. אוקיי, מה טוב, שהיה, טוב. כך לא היה. אוקיי? זמננו קצר. מוצי עם סיגריה טיים בפה. רץ עם הכדור, מעביר לי פס. כן. אוקיי? אני לא עשיתי שום דבר. רצתי 3,000 מטר לבד. צעקתי לעצמי, אני חופשי. אוקיי. מסרתי לעצמי כי הייתי חופשי. כן. הנפתי את הדגל, והשאר היסטוריה. אוקיי, זה בהחלט היה שער נהדר. תעשו לי כפיים. זה בהחלט היה שער נהדר. והקהל מדבר לבד. שים לב. כן, כן. היו פה שחקנים. פעם היה משילות בלם בנבחרת, כל מה שצריך זה דרכון ודופק. אפילו לי יש את אחד מהם. אתה בהחלט צודק, ידידי, בתקופתי, בתקופתי, אנחנו ניצחנו 6-0 את ברזיל הגדולה של יזיזי פלא. אתם לא שיחקתם נגד ברזיל. בסדר, אז נגד בורמה, אוקיי? זה אותו דבר, רק עם חצאית וחזיית קוקוס, אוקיי? והשאר, חברים, היסטוריה! זה אתם אמרתם, לא, אני תעשו כפיים לעצמכם. זה הקהל הזה. אני לא עשיתי שום דבר. זה הקהל שמדבר בעד עצמו. ואת זה, אירן ידידי, אי אפשר לקנות. את אהבת הקהל, אי אפשר לקנות. זה אתם אמרתם, לא אני. תעשו כפיים למה שאני רוצה. מוטל, אי אפשר להתווכח עם זה שהיום הנבחרת מתמודדת עם נבחרות הכי טובות באירופה, ואתם שיחקתם נגד ניו זילנד, אוסטרליה. יכול להיות שזאת הסיבה שעליתם למונדיאל? עשה לי טובה, שוקו ידידי, תעשה לי טובה. היום שחקנים מפונקים, מרוויחים מיליונים, באמת, בזמני היו צריכים להשלים הכנסה, כן? כן. צביקה רוזן היה גוזל קרקעות, ולשיה היה קו חלוקה של תימנים, לא הרבה יודעים. גם שיה הצליח בבוקר תימנים, לא מדברים על זה. גם היום אני מרוויח על הגב של תימנים. קוראים לזה גולדסטאר. טוב. שיה, אתה זוכר שניצחנו 8-2 את הולנד הגדולה של האקס המיתולוגי שלי, יואן קרוי. מוטל, עם כל הכבוד, אתם לא שמתם שמיניה מול הולנד. בסדר, אז תאילנד. זה פשוט אותו דבר, רק עם הרפאיה בסוף. עכשיו, חברים. אתם אמרתם, לא אני. מיכאי, מה שצרם בקמפיין זו הייתה גזענות מכוערת כלפי מונס דבור? התייחסות שלך לזה? מיכאי, שאלו אותך שאלה, ולכן אני אענה במקומך. שמור את הגרון שלך על הצרחות של התנגול בגולים של קריית שמונה בכל זאת. בתקופתי לא היו דברים כאלה. לא היו דברים כאלה בתקופתי. לא שרקו בוז לערבים. ולא לדרוזים, ובטח, ובטח, שלא לשחומי האור. אתה טוען שהקהל היה פחות גזעני? אני טוען שלא נתנו להם לשחק. זה מה שהיה. אבל, מה שהיה, היה, בואו נניח את העבר לאחור, אוקיי, אוקיי, ואז נסתובב לזה, אוקיי? אתם כבר שמעתם את הסיפור שלי על מקסיקו 70? Yeah! אז בלי ספוילרים, כי עמיחי טרן שמע אותו היום. בדקה האחרונה, כן. כך היה ולא נברא. מוצ'י עם מרגריטה בידו, כן. רץ עם הכדור, כן. מסר לי פס, אוקיי? קמתי מהשנת, אמרתי 3,000 שוודים, ואני לא מגזים.
צעקתי לעצמי, תן ולך, תן ולך, תן והולך, נתתי, הלכתי, בעטתי, והשאר... היסטוריה! אתם הבית לרוני, מה אתה אומר? מה אתה אומר על הסיפור? אני חושב שזה סיפור נפלא. תנו לו כפיים על מה שאומר. אני לא עשיתי שום דבר. אוקיי, קוטלי, הקוקוריק, אל תתלהב, אני עליתי לפלייאוף של אירופה. כל מה שהפריד בינינו לעלייה הייתה בעיה אחת, או שתיים, או חמש, כמה היו שם? אתה שוכח, שליימה, אתה שוכח את הניצחון ההירואי שלנו, 12-4 על צרפת הגדולה, של המאץ' בטינדר שלי, מישל פלטיני. אני שוב מצטער, אבל לא ניצחתם את צרפת. בסדר, אז את אל סלוודור. זה אותו דבר, רק שהכדור מלא בקוק. יכול לשחק שם 3 ימים רצוף, והשאר... היסטוריה! אתם אמרתם, לא אני, תעשו כפיים להיסטוריה. אני לא עשיתי שום דבר. בוא תעלה, תודה. באתי לדבר על ערן. תודה, תודה על כל הסיפורים האלה. אני חייב להגיד שזה היה, אפרופו ערן, זה היה מרגש לראות את הפרגון האמיתי שלך לזהבי שהוא שבר את הפרגון. בהחלט, בהחלט, אין ספק שערן הוא שחקן ענק. כן. הוא גולר גדול, שיסרף באש הגיהנום. ומגיעות לו כל המחמאות על השער הגדול שלו. הוא נבחרת שוודיה במונדיאל 1970. מה קרה לך? זה אתה הפקעת את זה. אם אתה אומר, אז אתה יודע. אתם ראיתם את הגול שלי במקסיקו, חברים? כן! אבל עמיחי מבקש שנראה אותו שוב. בוא תעלה, בוא תעלה. עמיחי, אין צורך, תודה. אתה יודע למה אני לא רואה את ה... גול בשידור חוזר. למה? כי אני מפחד שאני לא אפקיע הפעם. טוב, עמיחי, אתה חושב שכמו השיא של אביך, גם השיא של זהבי יחזיק מעמד הרבה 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 שנים? לצער הכדורגל הישראלי, השיא של ערן יחזיק הרבה מאוד שנים. עם כל הכבוד לזהבי! כן? המפקיע הכי גדול זה אבירון! I want to thank you. כן. זה הפרופסור מבחזרה לעתיד. יפה שההתנסות הזו באה מקים ג'ונג איל. יש תשעה. אוקיי. לא, באמת. אלון, אריקל, יפיים. אלון, באמת אתה היית חלוץ ענק, עשית קריירה מדהימה, אבל מה לעשות, זהבי אוסיאן השערים בנבחרת. עזוב אותך, לזהבי אין מקום בהרכב של חיפה 94. אני, תשמע, אני הייתי שחקן הרבה יותר מגוון. יש לי 300 גולים בשמאל, 200 בימין, 150 בגיחה, ועוד 430 בדמיון. יש גבול מה מחמיאים, זה בסדר שמחמיאים, אין בעיה, תשמע. אתה מתלהב, לי בדמיון יש 3,000. אז לזהבי יש שיא בנבחרת, אבל לי יש מלא שיאים אחרים. כן, כמו? הגול הכי מהיר שלי. אוקיי, זה נכון. השחקן שנתקע הכי הרבה בשירותים, כי הוא לא הבין שצריך לדחוף את הדלת החוצה, שלי. מרשים, מרשים מאוד. השחקן ששתה הכי הרבה תרכיז פטל, כי הוא לא הבין שצריך להוסיף לזה מים שלי. יש פעמים של כדורגל וזה, אבל בוא, תשמע, בוא. תשמע, אני, אלון היה חלוץ גדול. היה לו אף לגולים, ידע להריח הוא ידע. וזה לא פשוט, כי אני עמדתי ליד הרחבה עם שואר. שלוי מצודק, אני הייתי חיית רחבה, אבל לא פינצ'ר, חיה מפחידה כזאת, בת יענה. למה בת יענה? ריצה מהירה, פצוף באלם. אלון, אלון, תשמע. שוב, בוא, כן, עשר לי מילים. לא נעים להגיד, אבל יכול להיות שאתה פשוט קצת מקנה בערן? שוב כל, השאלה הזאת אין מקום בהרכב של חיפה 94. מה יש לקנה שהרוויח 80 מיליון דולר? הדולר נמוך! בפני עוד הרווחתי 8,000 דולר, אבל בשעה של 4, תגיד לי מה יוצא יותר. תגיד לי מה יוצא... שמע, תגיד לי אתה מה יוצא יותר. אתה באמת שואל? בוא אני אחשב לך. 3 מינוס פאונד, 4, 15, רגע, 32, 4. טוב. בסדר, אני אחזור אליך מחר עם זה. אבל תשמע, אני אומר, מה שבכדור, בוא שיהיה מכת גול. אלון, אלון, אתה שמת את כל הגולים שלך בארץ. אני וערן ניצחנו בחול. או בהולנד,
ואני את נבחרת הלבקנים של אקוואדור. באמת, באמת. אני לא הצלחתי בחול, אז תרשה לי לספר לך שלפני חודש הייתי ברודוס, קיבלתי שדרוג לחדר וצלח הפירות חינם, כי שיקרתי להם שאני בהיריון. אני אצלם פה גם טיפה חוכמה. אלון, אלון, באמת, סליחה. דאבי שם גולים בסין, זה חוכמה. אלה אנשים שלא יודעים לאכול עם סכין ומזלג. אני בגיל 15 ידעתי לעשות את זה. בוא, שמע, אני לא אומר. אלון, יפה, יפה, יפה. תודה, תודה. אלון, פירון, נשרף לך המוח, בוא תנחת. שלום, עם כל הכבוד לזאבי, אני מזכיר שב-94 לא הפסדתי אף משחק. כולנו זוכרים את ההישג הזה. לא רק בכדורגל, לא הפסדתי גם בששבש, בטאקי, בבניה ומספריי, במחבואים פעם, הוצאתי טקו כי שיחקתי לבד. בוא, תשמע, אני, זה לא שכדורגל, אני אומר, בוא. אלון, מילי. טוב, אלון, תודה, תודה רבה לך, תודה. מיכאי, אני חוזר אליך רגע. מה שעומד כרגע בנבחרת זה מינוי של מאמן חדש. מי אתה חושב שצריך לקבל את התפקיד? מיכאל, הוא שאל אותך, ואני חושב שזה נכון שאני אענה במקום. שמע, שמע. מאמן חדש לנבחרת, שבא שלא תהיה יותר טובה. אני לא מבין את הדיבורים, מה יש לחשוב? מאמן לנבחרת זה רק אח שלי, אייל ברקוביץ'. אייל ברקוביץ', חביבי. אוקיי, אוקיי. טוב, ניר ברקוביץ', אנחנו כבר בסוף התוכנית, סלח לי, אבל אנחנו רוצים לסיים. בסדר, אז איחרתי קצת. אתה יודע, פשוט בדיוק קיבלתי הצעה מקריית שמונה, חוזה לסופה שרוך, חמישי עד ראשון, פלוס כינוח, פבלובה עם זיקוק במצדת פוקאצ'ה. נסעתי לשם, מה גיליתי? מה? עבדו עליי. אומרים קריית שמונה, אבל אין שמונה, בשבע סוגרים הכל שם. הלאה, באנו לשחק כדורגל ולחפש גרושות בלילות. סליחה, סליחה, ניר, אם אתה כבר כאן, אתה באמת חושב שאייל צריך לאמן את הנבחרת? קודם כל, שמעתי פה אתכם מדברים על זהבי. אייל, שחקן פי מאה יותר גדול מאירן זהבי, נכון? ואירן סתם עובר מקבוצה לקבוצה בשביל הקצב. לאייל, הייתה סיבה טובה לעבור קבוצות. איזה סיבה הייתה? העיפו אותו. תגיד, זה חוכמה לזהבי להבקיע גולים? יש שם בנבחרת שחקנים מהולנד, מאיטליה, מגרמניה. עם מי אייל שיחק? עם נג'ואן גרייאן? זה בן אדם עם לוק של מתלמד בפנג'ריה. איפה שטרובר? אני אזיין אותו. לא, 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 בוא, תירגע. אייל באמת היה שחקן ענק, אבל זאת סיבה מספיק טובה לתת לו לאמן את הנבחרת? מה, דוגרי, אני אומר לך? הייתי לוקח את הנבחרת בעצמי, אבל יש לי התחייבויות קודמות. איזה התחייבויות? לקום אחרי 12. עזוב, מי רוצה את זה? אומרים לי ליגת האומות. איזה אומות יש שם? לטביה, מולדובה, זה אנשים שלא התקבלו להיות רוסים. באמת. אלה, אייל, אייל, לא, באמת, לא, לא, אייל. תן לאייל, אני אומר לך, אייל יהיה מאמן רציני, אצלו לא יהיה סקס ערב לפני משחק. יפה מאוד. ברור, למה זה יפריע לפוקר. יש רק שולחן אחד, מה נעשה עם תורנות? לא ככה. עמיחי, שמע, עמיחי, תהיה איתי רגע. תנו לאייל את הנבחרת ואני אחליף את אלון חזן עם הצעירה. הלו, קוקוריק, אתה רוצה לאמן את הנבחרת הצעירה? אתה רוצה? הצעירה זה נבחרת? אז לא משנה, אני כבר אשאר בסקציה. אתה יודע, בסקציה נסיונה, אני כבר מאמן 11 מחזורים, מאמן שם רצוף. יפה. אתה יודע שזה הקצ'ר הכי ארוך שהיה לי. וואלה. קיבלתי שם חוזה לחצי שנה, פלוס רסק, פלוס ביצה אקסטרה. אבל בינינו, אתה יודע, בינינו, אני אומר, זה מתחיל לשעמם אותי בשלב הזה. למה? חשבתי לצרף אלינו מישהי. עמיחי, נראה לך אפול הזורמת? למה, אתה יודע, אני פרפר. אתה יודע, פעם אני וצילבה סימנו שנינו את הכי נצרת באותו זמן, בלי לדעת אחד על השני. טוב, באמת, סליחה. ניר, באמת. בוא'נה, אני מרוצה מהברקוביץ' הזה, מוריד את הסטנדרט. בסוף אפילו אני אקבל הצעה. אוקיי. שיהיה, עד זלזל, אני מאמן מבוקש. רק הבוקר קיבלתי הצעה מבני ריינה. חוזה תלת שנתי לשבוע, פלוס 4 ליטר שמן זית בג'רי קנדלה. נסעתי לשם. כן. מה גיליתי? מה גילית? עבדו עליך. איך ידעת? הכל שם בלבן. אומרים בני ריינה, אבל הבנים של ריינה הם גם הבני דודים שלך. הלו. סליחה. לא, ניר. לא מבין את זה, באנו לשחק כדורגל או לעשות כיוון פרונט במאפייה? איפה שרובר, אני אזיין אותו. לא, סליחה. לא, קוקוריק. קוקוריק, תעשה טובה, תכניס את הראש שלך לאיזה טוסטר, למה אתה לא אפוי אתה. עמיחה, אני לא אפוי. עמיחה, תגיד לו שאני אפוי. תגיד לו אפוי, אפוי, ככה או לא ככה. אפוי? אפילו, הנה, שים לב, תוך כדי שאנחנו מדברים, קיבלתי הצעה מביתר תל אביב בת ים,
חוזה כפי יכולתך, פלוס 10 כניסות חינם לשופרסל. אני מגיע לבת ים, מה גיליתי? מה? עבדו עליי. מה? אמרו לי בת ים, בת אחת אין שם. כל החדר על בשם, ציבת נקניקיות. אלא, באנו לשחק כדורגל או לקלוא נודים בבקבוקי קול? לא, לא, באמת, תודה, תודה, אני באמת סלח לי, כן? אבל הוא הספיק לנו, אנחנו... סלחי, מה? בוא, לא, לא, אלון, אלון. כן, מה? כן. אין לי מילים. אז באמת, אין לי מילים להודות למי שהיה פה, למאור בוזגלו, לאבי ריקן, לעמיחי שפיגלר. אנחנו נתראה פה בחודש הבא, אבל לפני שנסיים, השיר החדש שלהם, סאמר נייט, נכנס לפסקול של המשחק פיפה 22. כבוד ענק. קבלו את גארדן סיטי מובמנט, ולא לבוא! חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? עכשיו במנטג'ו, מבצעים טעימים שיסגרו לכם את הפינה. אפליקציית דלק, משלמים פחות, צוברים יותר. לי קופר, קונים ב-400 שקלים ומשלמים רק 300 שקלים, כולל ג'ינסים, לי קופר. רוצים לזכות בטסלה חדשה? חפשו ליגת ההשקעות בחסות מיטב דש והצטרפו למשחק. קונים באייס יחידת חצר אברסט, העמידה למזג אוויר קיצוני, ומקבלים 500 שקלים לקניות באייס. Only Heat Infinity from Colombia. The gold standard in warmth.